Ramayo.
Thank you.
אחד שהגיעו, ברוכים הבאים בשם השם. תודה רבה שאתם באים ושומעים ומאזינים. כל הכבוד לך. כל הכבוד שבאים מאשדוד, מבני ברק, מנתניה. אני רוצה לברך את הגבאי והאחראי על הבקשות, המסור, פי אברהם ועקנין. בן יונה שלא הגיע, נמסר ממנו להגיע, הוא לא מרגיש טוב, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. אמן, שיהיה בריא. אמן. דבר שני, אנחנו מקדמים בברכה את סגן ראש העיר, הרב צביק הכהן, וחברו, ידידי היקר, ידידי מנוער, הרב צביק האסולין, שמגיע כל שבוע בזמן האחרון, ושמח אותנו. בקיצור, לא נאריך בדיבורים. כבוד התזמורת היקרה בראשותו של מר אריאל הכהן, שמצב צביק הכהן עושה רבות למען השירה בירושלים עיר הקודש. נשמע ממנו כמה מילים בכבוד כבוד הרב, פתח פיך ויאמר דבריך. תודה רבה לכולם, אני לא יכול הרבה זמן להאריך, משפטים קצרים ונמשיך את הערב הגדול. כמובן, כבוד החזל הדגול, זה באמת עושה השראה בכל ירושלים, בכל הארץ כולה. כבוד התזמורת הנפלאה, הרב כהן, שבאמת דברים גבוה גבוה, הפייטנים, הנפלאים. חבר המועצה, ידידי, קריאה, כאח לי, הרב צביקה הסולין, הגבאים הנפלאים, אבי אברהם, שלא נמצא איתנו, אבי ישראל, כולכם, כולכם ברוכים. כשעלה הרעיון הזה, לערב הזה, לערבים האלו, אצלי מה יש כך? כמובן שאנחנו בשמחה רבה מממנים את הדבר הנפלא הזה. שאלנו, חשבנו, דנו, האם נכון לעשות את הדבר הזה בתקופה, בעת הזה. אז הוא, חיילים נמצאים שם, עלה ירד, עלה ירד, ואני אומר לכם, נאמר פה עד הרבה שם, בגלל המצב, בגלל שם, מה שקורה שם, אנחנו מפה מברכים, מתפללים, שרים, מחזנים, מתחברים לבורא עולם, לא עוזבים אותו שנייה אחת אפילו. ואני אומר עוד פעם, המקום הזה, כמו עוד מקומות בירושלים, שתדעו שיש, אנחנו ברוך השם מעורבים, ב-400 קהילות עושים בירושלים בקשות. ברוך השם. חבושה לא הולך לשום מקום. חבושה נמצא בכל מקום. תדע לך את זה. רוחו נמצאת שם. ושירו פה איתנו. ואני חוזר ואומר, רבותיי, זו רשת אדירה שעוצרת אותנו, שמה אותנו במתקן הגדול הספרדי הזה. את ילדי הנוער שלנו, אפילו את התינוקות, מישהו מכיר ושומע, זה הדרך להנחיל את המורשת הספרדית העתיקה לעוד הרבה הרבה שנים. אמן ואמן. לברך את כולכם, שאתם באים. סימו. ואני יודע, אין ספק שכל אחד יש לו מה לעשות בבית, אני יודע את זה. אבל פה המקום הזה לבוא לגדול ולעשות ולהתעלות עם הדבר הנפלא הזה, ושוב, מברך אתכם, אני לא רוצה להאריך, אלא שזה יחד כולכם הדיבורים האלה, נמשיך בדבר הזה, ועשה את הדבר הזה הלאה והלאה, ונשמח כולנו ביחד, בעזרת השם, בביאת גואל צדק אמן. אמן. לנשום. שורייה
Thank you.
Amen.
בישראל.